אם אנחנו נאמר מסרב בבבת בדף ע"ז, לפני שנתחיל אני רוצה פשוט להגיד שהתחלנו מה שנקרא מסע לראש השנה שזה מבצע לימוד עשרה דפים של הדפים במיוחד במסגרת ראש השנה הקשורים לחג אז מי שרוצה לעשות חזרה או אולי לא הצטרפתם כשלמדנו ראש השנה ולמוד את עשרת הדפים אנחנו עושים כזה מבצע שנשלח לכם את הלינקים כל יום זה מתחיל ביום ראשון הקרוב וגם אפשר להפיץ את זה לכל מיני נשים שאולי עוד לא יצטרפו ללימוד ודרך להתכונן לראש השנה, זה דווקא דפים שקשורים בכלל כאילו למצוות החג ולתפילות, אז uh, יהיה אירוע בזום בסוף, mm -hmm. בסיכום, אז מאוד מומלץ. Uh, אפשר למצוא את זה באתר, אפשר דרך הקורסים ואפשר uh, למצוא מסע לראש השנה שם, להירשם, ו... לימוד מהנה. אוקיי, okay, אנחנו נתחיל עם הדף שלנו. אותיות, האם אותיות נקנות במסירה של אמרנו, או בש, במש, במשיכה בשטר? Okay, אז בואו נעשה קצת סיכום על הדברים של ועכשיו אנחנו, ואז נתקדם משם. עצם מה שראינו את אתמול שיש לנו מחלות רבי וחכמים, לפי רבי, אותיות נקנות במסירה. צריך פשוט, כאילו, מה, מה זה אומר? אם אני רוצה, קודם כל נדבר, נזכיר מה זה OTO, שטר חוב, יש לי שטר חוב, מישהו חייב לי כסף, אני רוצה, או רוצה, לה, למכור את זה למישהו אחר, שהם יגבו את הכסף. וכי אני צריכה את הכסף עכשיו, ועוד לא הגיע הזמן פירעון החוב, אז אני יכולה למכור את זה למישהו אחר. השאלה איך, מתי הם קונים את זה, מתי זה באמת שייך להם. לפי רבי, אני פשוט מוסרת את השטר חוב, ובזה נגמר הסיפור. לפי חכמים זה לא מספיק, אני צריכה, ו... ולפי דברי חכמים זה משיכה ושטר, למרות שדיברנו בסוף השיעור, לא כזה משנה מסירה משיכה, באמת חכמים מסכימים לגבי העניין של מסירה, שזה יכול להיות מסירה, המקרה שהם אמרו ספציפית צריך למשוך משהו, כן דיברנו, רק שנייה, לא זה דווקא היה בסליחה, שניונת, הגמרא קונה מכל מקום, כן, זה דווקא בעניין הספינה, לא קנה עד שהיא משכנה, נכון, סליחה, זה לגבי הערה הזאת. אוקיי, חכמים אומרים, כן, נכון, סליחה, התבלבלתי בסוף שיעור שעד דיברנו על ההבדל בין משיכה ומסירה, זה דווקא הייתה בספינה, ובעצם הם לא חוקים רק במקרה שאומרים משוך, כאילו, אם הוא אומר משוך, אז אולי באמת צריך למשוך, אם לא אפשר למסור. סליחה, התבלבלתי לשנייה. אז בואו נחזור לאותיות, לפי שתי הדעות. מוסרים את השטר חוב באמת, מאחד השני, זה החלק הזה. השאלה, האם צריך אבל לפי חכמים לכתוב שטר? שזה אומר, אני מקנה את הזכויות לגבות את השטר חוב הזה, כן, ולפי רב פאבא סיימנו עם זה שצריך למכתב לי, כנה הוא וכל שיבואו לדבר, לא רק צריך לכתוב שטר לפי רב פאבא, חייב להיות בשטר כתוב, שזה מקנה את כל השיעבודים. כי אם לא, מה, כאילו, שואלים אותו, אז לא הבנתי, כאילו, אומר הרב אשי, מה אני עושה אם לא, כאילו, אם אני אומרת, הנה, בשטר הזה אני כותבת ש, שבזה שאני אמסור לך את השטר חוב הראשון בעצם, אני מוסרת לך את זה, בשביל מה אני אמסור לך אם לא לגבות את החוב, ובעצם רב אהנה עונה לו, לא. הוא אולי בעצם מוכר את השטר כדי שישתמש בו לכסות כמו הניהל כסף, אוקיי? לכסות איזשהו כלי, איזשהו כד קטן, ובעצם לכן חייבים לא רק שטר, כאילו, בפאפה לוקח את זה עוד צד הלאה, לא מספיק שיהיה שטר כתוב שאני מקנה לך את הזכויות בשטר, אלא צריך להיות בתוך השטר הזה כתוב, הוא וכל שיעבוד הדבקה, שזה יהיה ברור שאני לא חייבת להכניע. וכל זה בעצם על בסיס זה ש... ואנחנו מדברים, ונדבר על זה גם בהמשך, מה השווי של נייר שעליו כתוב חוף. Mm -hmm. כאילו, אין לזה ערך עצמי בעצם, כי uh, לנייר אין ממש ערך או לקלף, אין ממש ערך או לא הרבה ערך, אלא הערך בא ממה שכתוב בו. Okay? וזה שם את זה בקטגוריה קצת שונה מאיזשהו כלי שאני מוכרת, שברור שכלי מוכרים מסירה זה מספיק. לא צריך שטר לגבי מטלטלין. אז זה רב פאפה שבעצם ברור שרב פאפה פוסק כחכמים, וכן, לוקח את זה עוד צעד הלאה, שצריך להוסיף בכל שיבודד דבה. עכשיו בא המימר, ולפי הגרסה המופיעה בפנינו, כי נראה שיש גרסה בדיוק הפוכה, אבל נתחיל עם הגרסה שמופיעה בפנינו, אמר המימר הלכתה אותיות נקנות במסירה כרבי. הוא סובר בדיוק הפוך. שדווקא אותי לא נקנות במסירה, זה מספיק למסור את השטר וזהו, לא צריך לכתוב עוד שטר. אז אמר לרבעה של העמי מר, גמרא או סברה? גמרא זה לא מה שאנחנו קוראים גמרא, גמרא זה אומר מסורת, קיבלת את זה בתור מסורת. ואולי הוא שואל, לפחות לפי הגרסה שלנו, בגלל שאם רבי חולק על חכמים, בדרך כלל פוסקים חכמים, כי הם הרבים. אז הוא שואל, מה, יש לך מסורת שדווקא במקרה הזה אנחנו פוסקים קרב יהודה, אולי בגלל זה אתה פוסק ככה, או האם זה מתוך סברה? אז אמר לה גמרא, אז הוא אומר, באמת יש לי מסורת וזאת הסיבה שאני פוסק ככה. אמר רבשי, היא... סברה נמי. לי, אז רבשי מוסיף שיש בזה גם היגיון. אני אסביר את היגיון שאומר מאחורי הפסיקה שלך. דעותיות מילי נינו, ומילי במילי לא מקניין. בואו ננסה להסביר את המשפט הזה, ואולי כרגע נקרא ברשב"ם, כי הוא מסביר את זה בדרך מסוימת. ולא רק זה, okay, אם תסתכלו, אמרתי לכם שיש גרסה הפוכה, שהוא דווקא פוסק חכמים, אוקיי? Okay, אז בואו נראה, הרשב"ם ידע את זה, ולכן בתחילת דברי הרשב"ם הוא אומר, הכי גרסינא, הגרסה היא ככה, ואז הוא מזכיר את הגרסה שלנו, היא ברשב"ם עכשיו, בתחילת הדת. עמר הממר, הלכת האותיות נקנות במסירה כרבי. ואז הוא רוצה לחזק את הגרסה שלו, ואומר, וכן ראי אתה דתלמודה, ומסקנה בהרבה מקומות, האותיות נקנות במסירה, ולא צריך למכתב, כנה לך וכל שיבודי ולא שום שטר, הוא בעצם מנסה לחזק את הגרסה, ואומר, כן, ברור מכל מיני סוגיות בקמרה, שזה ככה. ולכן, כך הוא אומר, ובואו נראה את הסברה עכשיו, נדלג עכשיו למי נינוק. מה זה אומר מי לעניינו? זה דברים בלבד. מה זה אומר? דברים הוא מוכר ולא ממון ממש. מה זה שטר אם לא דברים? כאילו, שטר חוב. שוב, אנחנו תמיד מדברים על שני שטר חוב. יש את השטר שהוא השטר חוב, שמישהו חייב לי כסף, ויש את השטר שאני כותבת, כשאני מכינה את השטר חוב למישהו אחר. בימי אמר, אין שטר אחר, נכון? יש רק את השטר חוב. השטר חוב הזה, מה, וזה מה שדיברנו מקודם, מה הערך של זה? אין ערך עצמי, זה רק דברים בעצם, אוקיי? זה דברים הוא מוכר ולא ממון ממש, כן? כי זה בעצם התחייבות בין שני אנשים, שזה מילים בעצם. הילכח, ואז מה אנחנו מנסים לחזק עכשיו, לפי העמדה הזו? חייבים מסירה, כן? למסור את השטר חוב, ולא צריך שטר. ואז בואו נחזור למילים של רב אשי, אותיות הן מילי נינו, כל ההתחייבות של שטר זה דברים, ומילי במילי לא מקנין, לא קונים מילים על ידי מילים. אז אם אנחנו בהבנה הזאת שלא צריך שטר, למה? כי שטר זה גם מילים, נכון? השטר על השטר בעצם לא, לא צריך את זה, ובואו נקרא את זה בפנים. כל כך מעשה בידיים, דהיינו מסירה, הוא עיקר כניעתם. אבל שטר אחר לא מהני, דמילה במילה, לא מקנה, שטר לא יקנה בשטר. וזה הטיעון של איך שהרשב"ם מבין את החיזוק של רב אשי, שמילה במילה, לא מקנה, לא קונים שטר על ידי שטר. כי אחד זה מילים והשני זה מילים. מילים לא יכולים להקנות מילים. צריך מעשה, איזה מעשה, המסירה. עכשיו גם חכמים חשבו שצריך מסירה, אבל חכמים חשבו שצריך גם מסירה וגם שטר, מסירה זה לא מספיק. ודווקא רבש אומר מה פתאום, לא צריך, כאילו, זה לא מוסיף. מילים על מילים, זה לא מוסיף. כי, כי שוב, זה כמו שדיברנו על מטבעות, ונחזור על המטבעות היום, אז אולי בגלל זה כדאי לדבר על זה עכשיו. מטבעות גם זה משהו שאין ערך עצמאי. המטבעות הן סמלי לאיזשהו ערך, נכון? זה ש, שמטבע של עשרה שקלים זה שווה עשרה שקלים, ומטבע של, של ה... חמישה שקלים שווה חמישה שקלים זה משהו סמלי, כאילו אין ממש הבדל בין הערך של מה שכאילו של המתכות שבתוך החמישה שקלים והעשרה שקלים זה רק ההבדל הסמלי. נכון שיש לזה קצת ערך משהו בתוך המטבע, אבל זה לא שווה לערך של המטבע. כאילו המטבע זה תלוי במה שקבענו, משהו סמלי, זה המילים בעצם, זה, זה מה שאנשים קובעים זה לא משהו ממשי, כמו שדיברנו גם הרבה. לשטר אין ערך עצמאי בעצם, okay? חוץ מזה שזה נייר, אבל זה לא, שוב, זה אותו דבר כמו המטבע, יש לזה שווי הרבה יותר גדול מזה בגלל המילים. אבל בואו נעבור לתוספות לשנייה. ותוספות אומר, אמר המימר, הלכת האותיות נקנות במסירה. כתב רב יהודה גאון, דה אותיות נקנות בחליפין. אי אפשר לקנות אותיות במעשה סמלי. אוקיי, okay, לא דיברנו עדיין על חליפין, אבל בסדר, נדלג על זה כרגע, כאילו לא ניכנס לכל הפרטים עכשיו, ואז הוא אומר לרבנו את המלארי, נראה דגרסינן, אין אותיות נקנות במסירה כרבנן, דהכי הלכתה. בגלל, אוקיי, הוא בא, בעצם הם אומרים, כנראה הגרסה הפוכה, כי כך פוסקים להלכה, ואז הם הניחו שהמאמר לא היה חולק עניין הלכתי, שכולם מסכימים, ו... הוא מנסה להביא כל מיני הוכחות שהנה רואים שהגמרות בכיוון הזה בדיוק הפוך מן שאמר מה מסקנה בהרבה מקומות האותיות נקנות במסירה והוא דווקא אומר מה פתאום כאילו אפשר לראות מכל מיני גמרות ורואים שזה תוספות מאוד ארוך אנחנו לא ניכנס לזה עכשיו אבל בעצם מנסה להוכיח שברור שאין אותיות נקנות במסירה וצריך שטר ולכן הם קוראים את הגמרה בצורה הפוכה לגמרי שדווקא המהמרא אמר אותיות אין אותיות נקנות במסירה, ולא כרבי אלא כחכמים. ואז הוא שואל, גמרא או סברה? ואז הוא עונה, גמרא, ואז רבה שיאמר גם סברה, ואז עכשיו אנחנו צריכים לקרוא את המשפט הבא, כי המשפט הבא הסברנו, מילי לא, במילי לא מקניין, שזה אומר, לא קונים שטר ושטר, עכשיו נצטרך להבין את המשפט הזה אחר. זה לא שיש לו גרסה הפוכה, של מילי במילי קניין, אלא גם כאן, הספרה היא שאותיות מילי נינו ומילי במילי לא מקניין. עכשיו, מה זה מילי במילי לא מקניין? שאם אני, שה... רק שנייה, שאני... רק שנייה. נכון. אם אני מוסדת לך שטר, אוקיי? Okay? ואני בעצם מוסדת לך נייר, נכון? אבל מה נותן לנייר הזה משמעות? שזה, שאני בעצם נותנת לך את הזכות לגבות את החוב, זה שאני אומרת לך. יחד עם זה שאני מוסרת לך, אני אומרת לך, הנה, את יכולה עכשיו לגבות את החוב. עכשיו, זה לא מספיק לקנות חוב, כי זה מילי במילי. עכשיו, המילים זה באמת מילים. כי המסירה, אין לזה משמעות, כי אני פשוט מסרתי לך נייר, שאולי אין לזה ערך באמת. ולכן צריך שטר כדי לחזק את זה. השטר, מה השטר עושה? זה נותן לזה תוקף, כי יש שטר פתאום שמעיד על ככה מה בדיוק אני עושה. וזה לא סתם המילים שלי, הנה קחי את זה, וזה משקף יותר מסתם נייר, אלא אני נותן לך את הזכויות לקנות, וזה המילה. אלא השטר, בדיוק הפוך מהגרסה הראשונה, השטר זה מה שנותן לזה כוח. כי בשטר כתוב, הוא בכל שיעבוד דבי, ואז זה די ברור מה אני עושה, וזה נותן לזה את הכוח. המסירה בעצמה זה בדיוק המילה, אוקיי? אז לפי אנוש פעם המסירה זה משהו חזק, כי זה, זה, זה פעולה, זה לא סתם נייר, שטר שמעיד על מה שקורה וזה סתם דברים, אלא המסירה זה, זה אקשן כזה. אבל דווקא הפוך במקרה השני, כן, מסירה, מסגתי לך נייר. אין לזה משמעות, אלא אם כן אני אומרת מה המשמעות, אבל אמירה זה לא מספיק, ולכן צריך שטר. אז יש לנו שתי גרסאות הפוכות לגמרי. Um, התלבטתי האם להזכיר את שניהם כי זה מבלבל קצת, אבל מצד שני חשבתי שזה מחלוקת מאוד בסיסית וחבל לא להיכנס לזה. אוקיי, okay. עכשיו הגמרא שואלת, ולא. עכשיו שואלים על המילי במילי לא מקניין. אז עכשיו לא משנה באמת איך אנחנו ניקח את הדברים, איך אנחנו נדביר מה זה מילי במילי לא מקניין, האם צריך איזושהי פעולה לעומת השטר. או האם צריך לכתוב את זה בשטר במקום סתם למסור ולהגיד מה המשמעות. בכל אופן, אנחנו מקשים על זה שצריך משהו חזק יותר, כן? כשמדובר במילים, שזה בעצם השטר חוב, שאני מוסרת למישהו אחר, צריך, שאין לזה ערך עצמאי, צריך משהו, כן, יותר חזק כדי um, לעשות את הקמיין. אז על כל זה אנחנו מקשים שם, ולא, והם הרב הבא ליצחק גם הרב, okay, לא נגיע לזה יש, ישירות, הוא ידבר על שני שטרות, ואז um, יבוא רב, רב, רב חייא בראבים ויזכיר שת, עניין שלישי, וזה מה שחשוב לנו, אוקיי? Okay? אבל עד שנגיע, קח לנו קצת זמן. לא, לא הרבה זמן, אבל אוקיי, um, okay. שני שטרות הם. רב הבא יצחק אומר בשם רב שיש שני... זה לא בדיוק שיש שני שטרות, אבל יש דרכים להעביר שטר בשתי דרכים שונות ויש השלכות, אוקיי? מדובר במישהו שמוכר שדה דרך שליח. אז אני אומרת לשליח, זכו בשדה זה לפלוני וקיטו לו את השטר. אני מבקשת שני דברים מה, מהשליח. אחד זה לזכות בשדה ועל השני, כאילו עושים איזשהו קניין. קניין סודר אולי, כן? ביני לבין השליח, שבאקט הזה, בדרך כלל למדנו את זה בכל מיני מקומות, מישהו יכול לזכות במשהו בעבור מישהו אחר, אם זה טוב לו, זכים לאדם שלו בפניו. אז אם אני נותנת לשליח בסודר, קניין סודר, ואומר, כרגע אני נותנת את הזכויות לשדה אליך בשביל מישהו אחר. כן, okay, אז בואו נגיד שאני לוקחת שליח, אני רוצה להעביר לך את השדה, לקחת שליח ואומר השליח זכו בשדה זה לפלוני, עכשיו עושים קניין, וכתבו לו את השטר. ואז אני בעצם מבקשת שהשליח יכתוב את השטר ויעביר את השטר, כי שדה זה לא, כן, צריך גם שטר, להוכיח שיש שדה וזה, ותכתבו את השטר. אז עכשיו אומרים משהו קצר מזל, חוזר בשטר ואינו חוזר בשדה. השדה כבר בידיים שלה. ברגע שעשיתי, כי זכים לאדם שלא בפניו, ברגע שעשיתי את הקניין עם השליח, השליח כבר זכה בשדה בשבילך. אבל מה? אם אני מחליטה בהמשך, לפני שכתבת ונתת את השטר, אפילו לפני אם כתבת את השטר ולא נתת את השטר, החלטתי שאני לא רוצה להעביר שטר לצד השני. אני יכולה לחזור בי בשטר. יכולה לקחת את זה בחזרה בעצם. אוקיי? ולבטל. אבל אם אמרתי, כשאני עשיתי את הקניין, בשלב הראשוני, ואמרתי, על מנת שתכתבו לו את השטר, ואני אומרת לשליח, אני עושה קניין סודר איתך כרגע, כדי לזכות בשדה הזה לפלוני, כאילו בשבילך בוא נגיד, אבל אני עושה את הקניין על מנת שתכתבו לו את השטר, ועוד לא כתבת את הש... השליח, עוד לא כתב את השטר, ואני החלטתי לבטל את הכל. אני יכולה לבטל את הכל. חוזר בין בשדר, בין בשדה. כי לא עשיתי שום דבר. כי למרות שעשינו קניין, הקניין היה על תנאי. על תנאי שנכתוב את השטר. אם לא כתב את השטר ונתן, אז כאילו אני יכולה לבטל. או לא קרה שום דבר. אוקיי, זה לא עדיין קשור לענייננו. החשוב זה מה שרב חיה עכשיו בא ומוסיף. רב חיה בר אבן אמר רב הונה, הוא אמר בשם רב הונה, שלושה שטרות הן. בעצם יש שלושה סוגים שונים. אוקיי, okay. שכחת אחת. זה ו... הדם הרע. מסכים עם השניים שדיברת, אידך, אבל יש עוד אחד. יש, זה בעצם, זה לא שני שטרות, שני דרכים, שתי דרכים שאפשר לעשות קניין שדה כזה שדיברנו. או, כן, דרך שליח, כן. אז עכשיו אומרים, יש אפשרות שלישית גם שלא הזכרת. אם קדם אוכיל וכתב את השטר, מה אם? אני החלטתי לכתוב את השטר בהתחלה, בפני הקניין. לא עשינו שום קניין וכתבתי את השטר. עכשיו, מה כתוב בשטר? ולמדנו דווקא את הסוגיה הזאת מקודם, ונדבר על זה, אולי תזכרו את זה. אני כתבתי שטר שכתוב שאני מוכרת לך את השדה. אבל לא לא מכרתי לך את השדה. עכשיו, זה קצת מסוכן. מסוכן למי? מסוכן לי. כי מה אם השטר הזה ייפול מידיי ויגיע לידייך? עכשיו, לא שילמת לי כלום, לא קרה שום זה, כן? יכול להיות שאני אפילו כתבתי את זה בלי שיש לי לקוח. כן, okay, למה שאני אעשה כזה דבר? אם ממש לחוץ לי הכסף, ואני רואה סופר, אז אולי אני אבקש שהוא כבר יכין את זה, כדי שזה יהיה מוכן בידי, ברגע שאני אמצא מישהו, כן, כולנו יודעים, במיוחד אם יש עורכי דין ונמצא, כן? זה לוקח זמן לכתוב. את ה... כן, את החוזה ואת הזה, זה, זה זמן. אז, אז אני, לחוץ לי, אז אני כבר אכתוב את הכל, אוקיי? Okay? והכל, כן, בימיהם אולי זה לא היה, לא היו הוויכוחים בין, כאילו, כל הפרטים של כל ה... זה, אבל סתם, לא, לא קל למצוא סופר תמיד שמוכן לכתוב את זה. אז, כן, תזכור, אנשים בדרך כלל לא כתבו בעצמם. אז עכשיו בואו נעבור לעמד ב' ומסבירים את הרקע לאיך יכול להיות מצב כזה, כאותה ששנינו, כותבים שטר למוכר, אף על פי שאין לוקח עימו. זה עניין בסוגריים, שתדעו, ולמדנו את זה כבר, שאפשר לכתוב שטר למוכר, אפילו אם הלוקח לא נמצא, למה? כי הכי גרוע שיכול להיות, זה גרוע בשבילי, לא בשביל החיל. אי אפשר לכתוב משהו שאולי, כן, אם אני כותבת, את חייבת לי 100 שקל ואו ואת... לא עשינו את זה, זה מסוכן, כי בעצם אני יכולה ללכת ולגבות את הכסף, נכון? לא? ולא הייתה שום הרוואה. אבל כאן זה רק לרעתי, ולכן אם אני מחליטה בכל אופן שאני רוצה לכתוב את זה, כי לחוץ לי הכסף אני רוצה למצוא קונה, או כשאני אגיע אלייך אז פשוט נסגור את העניינים ותעביר לי את הכסף, אז אני יכולה לקחת את, ה, את הסיכון הזה, אוקיי? כי הסיכון עליי. כי הכי גרוע, שזה ייפול ממני, את אה, תרימי את זה, תוכיחי שהשדה שלך, לפני ששילמת את הכסף, ולכן זה לרעתי, אבל זה לא לרעתך בכלל, ולכן מותר לי לעשות. אוקיי. אבל, מה חשוב בעניינינו? אוקיי, בואו נחזור שנייה. אם קדם מוכר וכתב את השטר לפני שהיה שום קניין, אוקיי? קודם דיברנו על הקניין, או על מנת, או לא על מנת, קודם קניין אחר כך שטר. אבל כאן זה הפוך. אם כתבתי את השטר, כיוון שהחזיק זה בטרקע, נקנה שטר בכל מקום שהוא. אם אני כתבתי את השטר, עוד לא העברתי, זה ברשותי השטר. ואת הולכת לאותו שדה, אוקיי? בוא נגיד, דיברנו על זה שנעשה את המכר, שאני אמכור לך את השדה. ואת כבר יורדת, כאילו, אני כתבתי את השטר, זה נמצא אצלי. את יורדת לשדה ומתחילה לחרוש בשדה ש... עליה דיברת לנו שאת קונה. מה קורה? את קונה את השדה, כי כבר דיברנו ואת עושה קניין, כאילו, ואני אמרתי לך שזה, כאילו, אני מוכרת לך, אז את עושה חזקה בקרקע, את קונה את הקרקע. את גם באותה מעשה, באותו מעשה שעשית כאן בקרקע, את גם קונה את השטר. אז שטר, מה למדנו? שטר זה מילי, זה דברים, רק דברים. מה למדנו? דברים, אי אפשר לקנות בדברים. עכשיו, באיזה באיזה זכות בעצם קיבלת את השדה כשעשית את החזקה וקיבלת את השטר? כאילו בואו נקרא את זה בפנים. כיוון ששגשג בקרקע, נקנה שטר בכל מקום שהוא. בעצם, אם השטר נמצא אצלי, ברגע שעשית חזקה בקרקע, הבעלות של השטר עברה אלייך, עבר אליי. למרות שהשטר נמצא ברשותי. לא עשית שום קניין בשטר, לא מסרתי לך את השטר, זה כאילו שמסרתי לך. מה רואים מזה? שמאוד קל לקנות שטר, נכון? כי בעצם השטר הזה, איך הגיע לידך? מה, מה קרה? לא קרה שום פעולה בינינו, כן? זה רק חזקה שעשיתי בקרקע על בסיס המילים שלי, שאני מוכנה להקנות לך שדה. וזוהי ששנינו, איך, איך הם יודעים שזה נכון הלכתית? כי למדנו, ולמדנו את זה כבר כמה וכמה פעמים, נכסים שאין להם אחריות, שזה מטלטלין, נקנים עם נכסים שיש להם אחריות, בכסף, בשטר, בחזקה. נכון, דיברנו על זה, יש רהיטים, כן? ואפילו אם יש רהיטים אצלי בבית, שאני מבטיחה לך שאני אביא לתוך הס... לתוך הבית שאנחנו קונים. אז אם קנית את הבית, בעצם, אם, כן, זה כמו קרקע, כי זה מחובר לקרקע, את בעצם קונה גם את הרהיטים שהבטחתי לך, אפילו שלא קרה שום דבר. דרך, לא רציתי לעשות את זה יצא, זה, רציתי להגיד דרך אגב, זה נקרא קניין אגב. אתם זוכרים את זה? זה קניין אגב. אז עכשיו ככה. הם אומרים, זה שזה עובד, מראה עד כמה זה קל, להעביר מילים, אוקיי? ואי אפשר להגיד מילה במילה לא קניה, כי כאן, איך השגת את זה? עכשיו, השגת את זה כי עשית חזקה, אבל בעיקרון השגת את זה בגלל ההבטחה שלי, בגלל המילים שאמרתי. אז הגמרא אומרת, מה פתאום? זה משהו, ובואו נחזור לעניין שזה קניין אגב. הסיבה שזה עובד, זה לא בגלל שמילה קונים מילה, דברים קונים דברים. לא, זה נקנה אגב שני. בגלל, זה שונה, בגלל שזה קניין אגב, כאילו יש פטנט אחר שעובד, עובד. הפטנט שעובד כאן זה מה שנקרא קניין האגב. קניין, קניין אגב זה משהו מאוד חזק. עכשיו, הקניין עבד, עבד כאן בגלל החזקה בקרקע. זה נותן את הכוח, לא המילים, זה לא, הכוח לקנות את אותו, אותו שדל כאן לא בא מהמילים, מההבטחה שאני אמרתי לך שאני מוכרת לך את השדה, זה בא בגלל שעשית חזקה בקרקע. אז זה לא קושי בכלל, ואיך נוכיח שכמה חזק קניין אגב, וזה יזכיר לנו מה שלמדנו בפרק הזהב, דהא מטבע דלא דה נקנה בחליפין, יש מחלוקת, האם אפשר לקנות מטבעות דרך חליפין או לא, מטבעות זה די דומה לשטר בעניין הזה שמה, כפי שדיברנו, מה נותן המטבע זה לא ממש מטלפלין, כי זה משהו סמלי, נכון? הערך של המטבע זה הערך שנתנו למטבע, זה לא הערך של מה שבתוך המטבע. יש הרב הייגרו מסביר את זה בצורה אחרת, למה זה לא נקנה בחליפין? בגלל שכסף זה לא סחורה, משתמשים בו לסחורה. זה לא כמו שפונים פרה או, או חפץ, נכון? כי זה לא משהו שסוחרים. יש אנשים שכן סוחרים במטבעות, אבל בדרך כלל זה משהו שמשתמשים בו לסחורה, ולכן זה בקטגוריה אחרת, אוקיי? איך שנראה את זה, אני לא אחזור על כל הסוגיה שם בפרק הזה, אבל בעצם הסוגיה הזאת עוסקת כפי הדעה שאומרת שמטבע לא נקנה בחליפין, ובכל אופן, למרות שזה לא נקנה על ידי חליפין, אגב, אה נקנה. זה כן נקנה דרך, אפשר לקנות מטבע דרך קניין אגב. אז מה זה מראה? שקניין... קניין אגב זה משהו מאוד חזק וזה מה שעזר לעניין השטר כאן במקרה הזה לי, להיות פנוי וזה לא קשור בכלל למילי ואם כן אין קושי בעצם מה שהקשינו אוקיי okay, נדבר על המבנה היום ובעוד שנייה נחזק את הדבר הזה שאמרנו אבל המימר פסק ובואו פשוט נגיד אותי עוד נקנות במסירה נלך לפי הרשמ"ן רב אשי ניסה לחזק את זה כאילו להגיד אוקיי okay, טוב יש לך יש לך מסורת, אני אדביר את היגיון שעומד מאחורי זה, הגמרא ניסתה לדחות את ההיגיון, זה מה שהבאנו את כל הדבר הארוך הזה, רק כדי להקשות על היגיון מילה במילה לא קניה, אמרנו, זה לא עוזר לא, לא בכלל, זה לא קשור, כי מה שדיברנו במקרה הזה זה קניין אגב, זה לא, זה לא המילה שקונים, אלא קניין אגב. ואיך אנחנו יודעים שאגב כזה חזק? כי רואים שמטבע שלא נקנה בחליבין, אבל נקנה באגב, וזה מוכיח שזה חזק. קיהא דרב פאפא, וזה סיפור שהם אוהבים מאוד לצטט הרבה פעמים בסוגיות, אוקיי, okay, זה כבר הופיע בכמה וכמה מקומות. במסורת השס הם מצטטים בבבא קמא קד, בבבא מציע מ"ו, בלקמא קנ, אני חושבת שראינו את זה אפילו יותר מזה. קיהא דרב פאפא אהבו להתחי סר אלפי זוזי בי הוא נתן כסף למישהו, איזשהו הבאה, ומישהו היה צריך להחזיר לו את הכסף, והבן אדם היה במקום מאוד רחוק. אוקיי? Okay, ורב פאפה לא הצליח להגיע למקום הרחוק הזה כדי לקבל את הכסף שלו בחזרה. אף אחד אחרי לא היה מוכן ללכת له, להביא לו את הכסף, כי לא רצו לקחת אחריות על סכום גדול של כסף עם דרך ממש ארוכה. אז מה הוא עשה? עכשיו, כל עוד הוא לא בעל ה... כאילו, כרגע, הכסף יהיה מישהו אחר. הוא צריך להחזיר את זה, אם יתן את זה לשליח, השליח יהיה אחראי. השליח so, לא רצה לקחת אחריות. אז מה עשה רב פאפה? אקנינו הוא ניאלה לרב שמוע בר אכה, אגב הסיפה דה הוא הקנה את זה בעצם לרב, כאילו, מה שהוא עשה, הוא אמר, סליחה, זה הפוך. אמרתי את זה לא נכון? מי שהלווה לא רצה להחזיר את הכסף, כי אמר, כל עוד זה לא מגיע חזרה לרב פאפה, בעצם הוא אחראי. אז הוא לא רצה להחזיר את זה עם אף אחד אחר. אז מה אמר רב פאפה? הוא אמר, אני אקנה, אזכה את רב שמואל בר אחא בכסף, איפה שהוא עומד עכשיו, איך הוא יכול לעשות את זה? קניין אגב. הוא נתן לו סיפה דה ביתה, כאילו המפלס מחוץ לבית שלו, הוא נתן לו את סף הבית, כאילו הקנה לו את זה, משהו מאוד קטן. אם הקניין זכה הרב שמואל הזה, בר אחא, בכסף, אם כן, מה קורה? הוא שלח את רב שמואל, ו... אבל לפני ששלח אותו, בעצם רב שמואל היה בעל הכסף. למרות שהכסף מאוד רחוק. וכך רואים כמה חזק עניין אגב שאפשר לעשות כזה דבר. ואז מה קרה בעצם? אז אחריות, כל אחריות חל על רב שמואל. הוא מוכן היה לעשות את זה, כי בעצם רב פאפי הבטיח לו שאם יש בעיה בדרך, כן, אני, אני אפצה אותו. אוקיי? Okay? אבל אז לפחות הלווה היה מוכן להעביר את הכסף לרב שמואל, כי הוא כבר יודע שברגע שיעביר את זה לרב שמואל, זה כאילו ברשות רב שמואל, ואז אין בעיה בעצם. אז עכשיו, כי עתנא פיק לאפה עד טבח. כשרב שמואל היה בדרך חזרה, הרב פאבה כל כך שמח שהכסף מגיע. שבעצם הוא, אני גיבלתי שזה רווחיסט, זה נראה לי כי יש גרסאות אחרות שזה רווחיסט אולי. טוב, אני לא זוכרת, לא רואה כאן, אבל בעצם הוא כל כך שמח לראות אותו, שהוא רץ עד איזשהו מקום שקוראים לזה טבח, כדי לקבל את הכסף שלו בחזרה, כי סוף סוף הוא קיבל את ההרוואה הזאת בחזרה. אבל מה רואים מכאן? עד כמה קניין, אגב זה חזק, וזה יכול להקנות גם מטבע שזה מה שקרה במקרה הזה, וזה לא מוכיח שום דבר מילי במילי, כי זה פשוט, משהו אחר לגמרי, שמחזיק קניין שכזה, שזה קניין אגב, שזה המקרה שעליו דיבר רב בתוך הכותבים שטר לא מוכר, כאה, ב... בכיוון שפסיק בקרקע, נקנה שטר בכל מקום שהוא, וזה לא קשור בכלל לכוח של מילי לקנות מילי, או לא, לא יכולים לקנות מילי וכולי. אוקיי, עכשיו אנחנו ממשיכים ב... בעבל, לא מכר לא את העבדים, ולא את המרצופים, ולא את האנטיקי, אוקיי, זה כבר לפני המון דפים. סוף המשנה הקודמת, אם זוכרים, כשהתחלנו את המשנה, בעצם התחלנו עם פירוש כל מיני מושגים שלא היו בדיוק ברורים לאנשי הגמרא מהמשנה, וכנ"ל, ואז כן, היינו במסע ארוך בתוך הסיפורים על אנשים שהיו בספינות וכאלה, ואז הגענו לסוגיה האחרונה בעצם, שהתחלנו עם כל האיך קונים, איך, כן, איזה קניין, איך קונים ספינה באמת, בתוך מסירה, משיכה וזה, ודיברנו על זה. ועכשיו, לא מכר לו את העבדים, לא כלול okay, לא במכר של ספינה, לא עבדים, לא מרצופים ולא אנטיקי. אמרנו שהמרצופים זה שקים עם הסחורה, והאנטיקי זה הסחורה עצמה, עכשיו אנחנו נראה את הפירוש הזה בגמרא, כנראה ידעו מה זה מרצופים, אבל לא ידעו מה זה אנטיקי, מהי אנטיקי אמר הפאפה איסקה דבגביה. זה הסחורה שבתוך המרצופים. משנה הבאה, ממשיכים עם מחר את זה, מחר את זה, לא מחר את זה. מחר את הקרון, האמת במשנה שלנו זה, מחר את זה, זה לא כולל משהו אחר. כאן אנחנו מדברים על דברים שבדרך כלל הולכים ביחד, אבל אם מחר את הקרון, לא מחר את הפרדות. יש שני פירושים מה זה פרדות, אוקיי? זה נשמע כמו uh, פרדות, הבהימה שמושכת את הקרון. אבל הרמב״ם בפירוש המשנה ואולי נראה מהגמרא למה הוא חושב ככה אומר שזה דווקא היו מקלות שאיתן מושכים את הקרון וזה לא חלק אינטגרלי okay? ולמה קוראים להם פרדות כי הן נפרדות זה קצת נפרד מה, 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 מהקרון ובעצם יש קרון מי שמכר את הקרון זה לא כולל את הפרדות איך שנפרש מכר את הפרדות לא מכר את הקרון כי הם שני דברים נפרדים כן? זה לי, כשקונים לילדים, וה... סוללות לא כלולים, נכון? כאילו, <laughs> זה, אני מוכר את הצעצוע, לא את הצוללות. שלמרות שהם נצרכים, אבל זה משהו בנפרד. מכר את הצמד, לא מכר את הבקר. מכר את הבקר, לא מכר את הצמד. כן, הצמד זה משהו שהיה, שם שתי בהמות ביחד, כדי לה, שהם יחרשו ביחד. אז הצמד, כן, מי שמכר את הצמד, לא מכר את הבקר, אולי תזכרו את זה, כי גם זה למדנו במסכת בבא מציע, וכל הסוגיה שנראה עכשיו בגמרא, גם את זה למדנו. מכר את הבקר, בעצם אם מוכרים בקר, זה לא כולל את הצמד, אם מכרו את הצמד, זה לא כולל הבקר. רבי יהודה אומר, הדמים מודיעים, וזה משהו שקצת מפתיע שזה רק מופיע כאן, אוקיי, מה קרה עם כל השאר, אבל כאן רבי יהודה אומר, זה תלוי כמה כסף שילמתם. אם שילמתי, כן, כיצד? בואו נקרא את זה בפנים. אמר לו, מכור לי צמדך במאתיים זוז, הדבר יודע שאין הצמד במאתיים זוז? ואם כן, רבי יהודה אומר, ברור אם, אם קניתי את זה למאתיים זוז, ברור לגמרי שזה כולל את המקר, כי לא קונים צמד במאתיים זוז. חכמים חורקים, שזה קצת מפתיע, ואומרים, אין הדמים ראייה. כסף לא מוכיח כלום. נצטרך להבין למה הם חושבים ככה, כי זה קצת מוזר. כנראה כן, בהמשך, שהם אומרים, אולי רצה לתת את זה במתנה. כאילו אולי אני רציתי לתת לך כסף, אני רואה שאת ענייה ורוצה לתת לך כסף, אבל אני לא רוצה לקבל את... בתור צדקה. אז את מוכרת לי משהו, ואני מוכנה לשלם המון כסף בשביל זה, כדי שאני אוכל לתת לך מתנה. זה, זו דרך אחד להבין את דברי חכמים. אז עכשיו אנחנו נתחיל עם הגמרא. תאנה רב התחליפה ברמה הרבה כמדי רבי אבו. אז רב תחליפה מביא ברייתה בפני. רבי אבאו, תקשיבו טוב לברייתא, מכר את הקרון, מכר את הפרדות. זה בדיוק הפוך מהמשנה. לפי המשנה מכר את הקרון, לא מכר את הפרדות. אז הגמורה שואלת, והאנה לא מכר מח... תנן. לא אז רבי אבאו אומר לו, אבל במשנה בדיוק מופיע ההפך, מה זה הברייתא הזאת? אז אמר לה, ישמיה? אז הוא שואל, זה תמיד קורה כשהמוראים מביאים ברייתות, ש... בעצם נראים בעייתיים, אז שואלים, האם אתה רוצה שאני אמחק את זה? אוקיי, okay, זה מעניין, כי זה לא היה בדיוק כתוב, אבל אני אמחק את זה מהרפיטואר שלי, כאילו כשאני מביא ברייתות, מה שאני פשוט לא אגיד את זה? אמר לו, לא, לא אל תזרוק את זה. תתרגם מניתך ניתך באדוקים בו. אפשר לתרגם שהברייתה הזאת דיברה במקרה שהם מחוברים. אוקיי, okay, וכאן בואו נחזור לרמב״ם, זה הכי הגיוני. אם יש מקלות שמחוברים לקרון, Okay, יכול להיות שהן פרדות שמחוברים גם, הב הבהמות, אבל יותר הגיוני דווקא הרמב״ם בפירוש הזה, שאם הם, המקלות היו מחוברות, אז רואים אותן כחלק אינטגרלי של הקרון, והם הולכים יחד עם הקרון, ואם לא, לא, אפילו אפשר להסביר את זה אם נגיד שהן בהמות. אם הבהמות קשורות, אז אולי זה כן כלוא בתוך המכר. Okay, עם זה אנחנו נסיים עם הסוגיה האחרונה כאן, עם תחילת הדיון, שנראה המשך לדיון מחר. מכר את הצמל לא מכר את הבקר, וזו סוגיה שכבר ראינו. היכי מה בדיוק המקרה שעליהם הם חוקים, האם אדמים מודיעים או האם אדמים לא מודיעים, ותוך כדי אנחנו באמת נבין יותר טוב שיטת חכמים. היכי דם, אילא אם הדקרו לצמדה צמדה ולבקר בקר, כן, זה נשמע כמו הקו העכבי, אם קוראים לצמד צמד ובקר בקר פשיטה, זה די פשוט. צמדה זבלמי, בקר לא זבלמי, אם לא קוראים לצמד בקר, אז קוראים את הצמד, לא מכר את הבקר. אלא דקארל אינם לבקר צמדה, אם כולם קוראים לבקר צמד, כאילו צמד זה מילה שכוללת גם בקר, לפי כולם, אז ברור שכולי זהווני, שזה גם לא יכול יכולה להיות דיון למח, למח, למחלוקת. לא צריך, אז מתי יש מחלוקת? ועד שדקארל לצמדה צמדה ולבקר צמד, בקר, ויש גרסאות שונות, האם זה רוב האנשים קוראים לבקר בקר וצמד צמד ומיעוט זה, או אולי חלק וחלק, אוקיי, ויש משמעויות, אבל לא ניכנס לרגע. אבל בואו נקרא כפי הגרסה שלנו. זה מקום, שיש שקוראים לצמד צמד, בקר בקר וזהו, לא עושים זה. אבל, כאילו, לא קוראים לצמד, בק, על, לבקר צמד. אבל איכא נמי, אבל יש אנשים, תיקראו לבקר צמדן. ואז אנחנו לא יודעים מה, כשדיברנו על זה, למה התכוונו. לאנשים שקוראים לצמד צמד ובקר וקר, או אנשים שקוראים לבקר צמד. אז ואז רבי יהודה סבר, הדמים מודיעין. אנחנו לא יודעים, יש ספק, אז בואו פשוט נראה כמה סכום שילמתם, ואז יהיה די ברור למה התכוונתם. ברבנן צברי אין הדמים ראייה. אי אפשר להוכיח מהדמים, והבסיס של דברי חכמים זה מה שאנחנו תמיד אומרים. המוציא מחברו על אף הראייה. אם את קונה ממני צמד, ואת רוצה לטעון שהבקר בפנים, את חייבת להוכיח. והדמים זה לא מספיק הוכחה. כי שוב, אפשר להבין שאולי הדמים היו מתנה, אולי זה, כן? אוקיי. Okay. אז עכשיו נסיים עם שאלה. אם אין הדמים ראייה, ואת שילמת באמת 200 זוז על צמד, ובואו נגיד צמד בקר עולה 50 זוז, אוקיי? Okay? או 20 זוז. ואת שילמת 200 זוז. אז מה למדנו במסכת בבא מציע? זה הונאה, כן? ממש. אז להביא ביטול מקח. אז את לא יכולה לקבל את הצמד, אבל, את הבקר, סליחה, אבל את יכולה לטעון, אז אני פותחה את הכסף שלי בחזרה, וזה ביטול מק. אוקיי? Okay? והם שואלים, למה זה לא מוזכר כאן? Okay, ונראה, האם באמת זה ביטול מקח, אפשר להגיד ביטול מקח, אי אפשר להגיד, אז בזה נדעו מחר ונסיים את הסוגיה בתחילת השיעור הבא. בעצם מה שעשינו היום, דיברנו על האם פוסקים. כרבי או כחכמים, ובאמת ראינו שתי גרסאות הפכות מה אומר המימר בסיפור. הפאבה ברור שפוסק כחכמים, שצריך גם שטר. המימר, לפחות לפי הגרסה של הרשב"ם, אומר הפוך, לא צריך שטר, כי מילי במילי לא קניה, איך שנפרש את זה, הקשינו על זה, על ההיגיון, שכאילו שוב, את זה רב אשי שהסביר את המימר שזה בגלל מילי במילי לא קניה, והקשינו על ההיגיון הזה. אבל אמרנו, לא, הקושי היה מקניין אגב, וקניין אגב זה משהו אחר, וזה לא קשה בכלל, ומשם הסברנו מה זה אנטיקי, ומשם עברנו לשנה הבאה, מי שמכר את זה, לא מכר את זה, בכל מיני מקומות שקשורים לבהמות או לקרנות, ומשם הגענו למחלוקת מאוד מפורסמת בין רבי יהודה וחכמים, האם הכסף כמה שילם משמש כנקודה להוכחה, או לא. עם זה אנחנו נמשיך ונבין יותר לעומק. בשיעור הבא, ונאחל לכולם יום טוב.